לשון הווה. כי צוררים, כתוב צרור את המדיינים והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכליהם אשר נקלו לכם על דבר פועל וכו'. חז"ל מפרשים כאן שיש מצווה בתורה, בל תשחית, אסור להשחית את העץ, כי אדם עץ השדה, שיוצאים למלחמה בצרים, שזה לשון צרור, זה לשון לצור, שצרים את העיר של האויב, אסור להשחית את העץ. הכתוב שהעם הזה עם מדיין, כי צוררים הם לכם, זה עם בזוי, זה לשון חז"ל. וכאן יש היתר ואפילו מצווה להשחית את עצה ולקלקל את מעיונותיה. צריך הכל להשחית. שואל בעל ההילולה של היום, איזה היגיון יש בזה? קודם כל רואים כאן שמלחמת מדיין, יש בזה הוראת שעה, שזה ממש נגד התורה. בכל מקום אסור להשחית את העץ, וכאן יש מצווה להשחית את העץ. בגלל המהות הבזויה של העם הזה, עם הזנות שלהם, שזה ההפך שלום בית שלהם. אז צריך להשחית להם את העץ, ולקלקל להם את המעיין, להשחית כל עץ נחמד, ולקלקל כל מעיין מתוק. זה הלשון. מה ההיגיון בזה? על זה מעריך בעל ההילולה. הוא אומר משהו מאוד מאוד יפה ויסודי. הוא אומר שבחטא של מדיין שאנחנו חטאנו, אז יש שחטאו במעשה ויש שחטאו רק במחשבה. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. והפגם במחשבה זה פגם מאוד מאוד רציני, שמאוד מאוד קשה לשרש את הפגם של המחשבה, גם מי שלא חטא במעשה בכלל. בקיצור הוא אומר שבכל מקום יש עניין להשאיר את המסביב לאויב, ואפילו בסוף לכבוש אותו ולשלול אותו, להשתמש פה, לנצל אותו, ליהנות ממנו. אבל כאן, היות שהעם הזה וכל המלחמה הזאת, זה מלחמה נגד המחשבה הרעה שהעם הזה השתיל בתוכנו, בתוך הלבבות שלנו, כדי לשרש את הרושם של מחשבת הזנות של מדיין, להוציא את זה מהתודעה, כי זה כמו בעל תשובה, כאן מדובר על בעל תשובה, הוא צריך, איך הוא יכול לשרש מחשבות? אז בשביל זה צריך גם על העץ שלהם ועל המעיין שלהם, על כל דבר טוב שלהם צריך להשחית עד הסוף. שבזכות זה שמשחיתים להם את העץ ומקלקלים להם את המעיינות ולא משאירים להם שום דבר, שום כלום, בזה משרשים את המחשבה הרעה של הזנות מהלבבות שלנו, שהוא ככה מעריך בעל ההילולה של היום. זה דבר גדול מאוד. והוא אומר, הוא מקשר את זה לצרור, כאילו להיכנס למצב נפשי של צרור, שזה לשון הווה, זה למעלה מהזמן. זה מצב שאתה צורר אותם בעצם, ואתה שולל, אתה לא שולל שלל מהם, אתה פשוט שולל את כל מהותם. אתה מוחק אותם מהזיכרון שלך. זה צרור. עכשיו, כל הדברים האלה יש בזה השלכות מאוד מאוד
פשוטות גם לענייננו היום ממש. היום ממש צרור צריך לזכור להם את החשמל, את המים, לקלקל את המעיינות. מה שבמקום אחר, אפילו אסור על פי תורה להשחית את העץ, כאן דווקא צריך להשחית את העץ. בנכליהם, אשר נקלו לכם. למה באמת אין לנו כוח כאילו מוסרי ונפשי לעשות את זה? בגלל שרחמנא ליצלן, אנחנו, עם ישראל כולו, הוא לא במצב טהור כמו אין את משה רבנו, שהוא נקי מכל שמץ של זנות. הרי מה זה ציונות אצלנו? ציונות זה לא תינף בגרמניה. כל זמן שהפגע הזה נמצא בתוכנו, אז מאוד מאוד קשה להילחם נגד, כאן זה קליפת מדיין, שזה הקליפה לעומת שמו של רבנו. בכל אופן, המלחמה הזאת, כמו שעוד נמשיך להסביר לפי אורח חיים, זה מלחמה גשמית שהורגים אותם. אבל זה הכל על רקע רוחני פנימי. זה הכל מתוך התחזקות בשמירת הברית. אם אין את ההתחזקות בשמירת הברית, בצדיקות, בחסידות, אין שום הצדקה להילחם איתם בכלל. Hayre dam bam bam ba ya yere da. Hayre dam ba ya yere da dam ba ya yere dam ba hayre dam ba ya yere dam ba. Oh ya yere da dam ba yam ba ya yere da da. Ha yam ba ya yere dam ba. Hayre dam bam ba yere dam bam bam ba yere da dam ba hayre dam bam ba yere dam ba hayam bam ba ya yere dam bam ba yere dam bam bam ba yere da dam ba hayre dam ba ya yere dam ba hom ba yam bam bam ba yere da dam ba hom ba yam bam bam ba yere dam ba hom ba yam bam bam ba yere da da yam yere dam ba yere dam ba yere dam bam bam ba yere da dam ba yere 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 dam bam bam ba yere da dam ba yere dam ba yam ba yere da dam ba ya yere dam ba ya yere da dam yam ba ya yere dam ba yere dam bam ba yere dam bam bam ba ya yere dam ba הוא אומר דבר שאצלנו בחב"ד זה כתוב על תחילת פרשת כי תצא. איך זה מתחיל כי תצא? כי תצא למלחמה על אויביך. אז מדייקים את זה שמה זה על אויביך? שצריכים להיות למעלה מהאויב. כשיוצאים לקרב צריך שהיהודי, במיוחד אם זה יחידה נבחרת כמו כאן, יחצו מאיתכם 1000 למטה, צריך להיות ויהיו על מדיין. לתת נקמת הוויה במדיין. את היהודים החלוצים האלה צריכים לצאת עם הרגשה שאנחנו על מדיין מלכתחילה. עכשיו הוא אומר משהו עוד יותר מזה, לא רק שאנחנו על מדיין, שהיהודי חייב לצאת עם הגאווה היהודית, שאנחנו עם הנבחר, אנחנו עם אלוקי, וזה כוח אלוקי, ואת מלחמות השם אנחנו נלחמים, כמו שזה ההמשך בעצם, נקמת הוויה בבניין. הוא אומר עוד משהו, הוא אומר שהמילה על גם משמע שמרגישים החיילים שהכוח שלהם להילחם זה בא מהשם. שלא חס וחלילה ייכשלו בהמשך עם כוחי ועוצם ידי עשה לי את החייל הזה,
וכנראה שזה הבא תליה, זה גם כן חידוש מופלא. מצד אחד צריך להרגיש שאני למעלה מהאויב. והייתי יכול לחשוב אם אני מרגיש שאני למעלה, שאני כאילו יותר טוב, שוביניסט, לגבי האויב, אז בסוף אני אומר, כוחי בעצם ידי עשה לי את החייל הזה. אבל כאן יוצא בדיוק ההפך. שהעליונות האמיתית של היהודית, זה מה שמחדיר אצלו את התודעה שלא כוחי בעצם ידי עשה לי את החייל הזה. רק הוא הנותן לך כוח לעשות חייל. שהעל הזה אומר שהכוח שיש בי זה כוח עליון. גם מה שאני על, זה אותו דבר, מה שאני למעלה ממדיין מהאויב שלי, זה לא אני, זה עליון. מי שעליון על כל הארץ, שהקדוש ברוך הוא עליון. העליון הזה הוא מתלבש בי, הוא נותן כוח, ועד כדי כך שאומר בהילולה, שבסוף צריך להרגיש כמו לפני קריאת ים סוף, שהשם יילחם לכם ואתם תחרישון. היום באמת קצת רואים את זה, שזה כל הניסים שהשם עושה, כל צד ושם. ניסים, שאדם לא שם לב עד כמה יש פה ניסים מופלאים שקורים לנו, לעם ישראל. כל התחושת הניסים, זה נקרא שאנחנו על מדיין, על האויב שלנו, ויהיו, היחלצו מאיתכם אנשים לצבא ויהיו על מדיין. עכשיו זה תפארת ישראל. התפארת המיוחד שלנו שאנחנו למעלה מהאויב שלנו. בעצם העל מדיין הזה מקבלים אותו, התפארת מקבל מהכתר. לא היה לנו בפרצות שלנו דעת, התפארת כאן עולה עד בריח התיכון המבריח מן הקצה, עד כתר העליון. שם יש צרור. זה גם כן, זה למעלה מטעם ודעת. שזה שינוי טבע, זה טבע אלוקי. מאותו צרור אחר כך יורד תוך כדי שאני יוצא לקרב, הרגש הקודש הזה שוויהיו את האנשים לצבא שצדיקים ויהיו על מדיין, שאנחנו למעלה ממדיין. גם בתוכנו ידוע שמדיין זה לשון מדון ומריבה. כשיוצאים לקרב לא צריך לריב בין החיילים, צריך להיות הכל באחדות, בגדוד. צריך להיות על מדיין למעלה מכל מדון.